היוטיוב, זה שוב אני, והיום אני אראה לכם איך לעשות עיגול צהוב מסביב לעכבר. בפרק הקודם הראיתי עם נקודה בפנים, הפעם שזה ממש עכבר וזה עיגול. נכנסים לתוכנה הזאת. יש לה קישור בסרטונים הקודמים, אבל אני אתן לכם גם את הקישור בסרטון הזה, מתחת לסרטון. אוקיי. קודם הולכים לזה. רגע, הנה לזה. בוחרים שיהיה פה עיגול. הנה. פה זה צריך להיות על זה. על המסגרת בתוך. על הכי ימיני והכי שמאלי. שים עיגול. זה מספיק, אפשר לשים איזה צבע שבא לכם. אני הפעם אדגים עם אדום. עכשיו הנה רואים את העיגול פה. כאן. עכשיו משנים את זה לקו, הנה. בוחרים איזה צבע שרוצים. שים קו אחד. עוברים לזה. ורואים שיש פה את הקו. רק כשרואים שיש פה את הקו, אפשר להמשיך. הנה כאן. אותו דבר. עכשיו, כדי שהמצביע יהיה מה שבחרתי, אני מזיז את זה קצת ככה, שהנקודה השחורה, השפיץ של העכבר שעשיתי, שהמצאתי, שים שהשפיץ יהיה פה, בדיוק פה, שים שמירה בשם, לא משנה איזה שם, עוד לא יוצאים, כי אם זה לא נשמע, ליתר ביטחון, נכנסים לאיפה ששמרתם, הנה זה. עכשיו נכנסים לעכבר. פה זה תמיד צריך להופיע לכם, עושים אישור וזהו, יש את העכבר. אבל במידה וזה לא מופיע, עושים עיון. שוב נכנסים לאיפה ששמרתם. רואים את זה. נעשה אישור, והנה יש לי את העכבר. מקווה שנהניתם ושהבנתם. כנסו לערוץ שלי ותראו דברים נוספים. להתראות.